דבר ראשון כשאני נכנס לחדר, מה שהמעסיק רואה זה קודם כל את כיסא הגלגלים שלי, וזאת נקודת הפתיחה שבה אני צריך להתחיל להוכיח לו למה אני שווה, למה ראוי שהוא יעסיק אותי. ברגע שמעסיקים מגלים שאדם בעל מוגבלות, אז הם לוקחים צעד אחורה ולא מעוניינים להעסיק ואומרים לא תודה, אנחנו לא צריכים. חיפשתי עבודה במשך 3.5 שנים. זה לא משהו שהוא קל, תהליך שהוא די קשה וכואב, אפילו משפיל לפעמים. כל הזמן רואה מעסיקים שאומרים איך תוכל להתאפל עם עשר שומעת. שזה מצחיק, כי אני לא רואה מעסיקים ששואלים, אתה עצבני, איך תוכל להתאפל? פשוט רוצה שהמעסיקים יהיו יותר נגישים ויקבלו אותנו יותר. 25% מהאקדמאים עם מוגבלות אינם מועסקים. שינוי המצב אינו דורש הרבה, רק נכונות. תוכנית שיפתח מסייעת לסטודנטים ובוגרים טריים עם מוגבלות להשתלב בשוק העבודה.